השאלה האם יש כזה דבר נשמה ומה זה נשמה? האם? האם יש כזה דבר נשמה ואם יש כזה דבר בזה? מה אתה חושב? אני לא יודע כלום. שום דבר אתה לא יודע? אז למה שאלת? לא, כי זה מושגים שיש לי בראש. אז אתה יודע עליהם משהו. מושג הזה אומר. יש דבר כזה גוף. מה? אני בא עם המושג הזה. המושג הזה של נשמה. כן, מה אתה חושב שזה? מה זה נשמה? נשימה הכוונה, הכוח שנושם. יש בטוח, אתה נושם, אתה נושם, אתה נושם לפעמים. מי נושם? הנשמה. לכן קוראים לזה נשמה. הבנת? לא, לא הבנתי, זה לא נשמע נורמלי. לא, ברור. אתה נושם. רגע. אם תפסיק לנשום, תוכל לחיות? נכון. אם תפסיק לנשום, תוכל לחיות? לא, נכון. זאת אומרת, למה אתה חייב לזכות זה שאתה נושם? איפה נמצא בגוף שלי אבל? איפה, כשאתה נושם, איפה האוויר נמצא בגוף? כל הגוף. יפה, זאת התשובה. אני מראה שזה תקבל, אבל זה לא נכון מה שאתה עושה. אתה כאילו עונה לו בשפה שלו, במילים שלו, במה שהוא חושב, סוגר אותו, זורק אותו בקו מחשבה, הוא כבר כאילו התבלבל ולא הבין כלום, ולא הבין כלום פשוט מאוד. אתה חושב שזה לא נכון מה שאני עושה? רגע, אתה עובד, זה הפוך, נגיד, אתה דבר כאב, אז פעמים יש שלו, ואני משמע אני שואל. לא אני מתוחכם, אתה מתוחכם באיך שאתה עובד על עצמך. אתה כאילו מבין משהו ואתה שואל הפוך. רגע, בוא נחזור איתם לנשמה. מה זה נשמה? נכון, כמה שאמרת, זה... אבל לא, שיחק אותה תמים. לא יודע שום דבר. אבל זה ברור, אבל זה... שנייה. הרי, תשמע, הוא שאל אותך שאלה, הוא יודע את המושג. אני חושב לך, כמו מה שאני בן... אז שאלת אותה מה הוא יודע, הוא לא רצה לתת מידע. אז גם כמו שאתה שאל אותי מה זה נשמה, בסדר? למרות שקראתי וקראתי, אני עד היום לא יודע מה זה המושג הזה, כאילו נשמה. בשבילי זה איזשהו סתם המצאה של מושג. יש משהו שתקר? זה כמו שאתה אומר לי, תודה. מה אתה? אני אומר לך, אמיתי עד היום לא יודע מה זה. אבל אתה מתייחס לזה ברצינות. כן. מושג של תודה, מושג של נשמה. מושג, לא יודע מה אתה אומר. יש איזשהו מושג. עכשיו, אתה אומר לי, אתה יודע מה זה? אני אומר לך, לא, אתה לא יודע כמה זה, מה אתה שואל? לא, לא, אני שאלתי אותו אם הוא יודע משהו על זה. הוא אמר, אני לא יודע שום דבר, רק שמעתי את המילה הזאת. זה שמעת ממי, מהדעת, הנשמה שעולה ויורד. אני לא יודע כמעט, אבל כשאני בא וששואלים אותך, כך אני מאמין, אני רוצה לקבל איזושהי משהו, התייחסות, כי אני לא יודע איך להתייחס לזה. אבל מה הבעיה בתשובה שעניתי לו? אם הוא לא יודע כלום, נתתי לו אולי תשובה מספקת. אם אתה לא יודע כלום, מה תשאל? זה לא, הוא. אם הוא לא יודע שום דבר. התשובה מספיקה. נכון, מה שאתה אמרת זה ברובד... מה אתה לא יודע שום דבר? נכון, ברובד שלי זה נכון. זה הפירוש הפשוט. אני מתכוון לא לפירוש הפשוט של נשמה, כמו הטיפח והפעם נשמת רוח חיים, שזה נשימה, נכון. צודק. אני חושב מה שמשתמשים במושג נשמה. כאילו זה... אבל זה תלוי בהקשר. זה הכל תלוי בהקשר. רוחניות, משהו כזה? מה זה רוחניות? תבין, אתה עוד פעם נכנס להגדרות. אוקיי, אז לכן לא עשיתי. לכן גם אני לא אתן לו תשובה. אני אדם, כולם שאומרו לי, אתה אדם רוחני? לא, אני אדם שחושב בתוך עצמו. מה זה חושב? מה זה אדם? מה זה בתוך? מה זה עצמו? רוחני, עוד פעם. אנחנו רואים לי... זה אלה, נו, אני לא אגיד כלום. אז איך אנחנו יכולים כאילו לנהל דיון? רציני, בשיחה. טוב, בוא עכשיו אנחנו נתעסק איתו. הרי לכל מילה שאני אגיד, בסופו של דבר, המהות שלה היא כלום. נכון. מה זה משמעות כלום? מה זה אתה כלום? מה זה אני כלום? מה זה מחשבה כלום? מה זה תודעה כלום? אז מה הבעיה? אז איך אני יכול כאילו לדבר איתך? אי אפשר. איך אני יכול כאילו לדבר איתך? כאילו... רגע, אתה שמת לב, אתה שמת... אי אפשר. יאללה, הרבצת לי, פיצצת אותי, למה? נשתוק? מה אתה רוצה ממני? אתה תמיד בסוף, אתה תכף לא מכנה משותף. כי מההתחלה שאתה פה, אתה תמיד שואל, אבל מה אני בסוף עושה? מה אני בסוף עושה? יש בך רצון לעשות. לא, בסדר, אבל אני שואל את עצמי שאלה. אני לא אדבר, אז אל תדבר. אז באמת, אני כאילו שואל את עצמי שאלה, למרות שאני מקבל, לא משהו אני מקבל מהשיחה האחרונה, מה שקיבלתי, אני הגעתי איזה משהו, לא יודע איך להסביר, לא מנסה אפילו להסביר, למה בטוח שזה לא יצא טוב, אז זרוק אותי לפינה אחרת. אגב, אני לפעמים שואל את עצמי שאלה, באמת, מה הטעם שתשאל שאלה, שבסופו של דבר, אתה תעשה לי את האייפונים שלך, אתה יודע. למה, מה אתה רוצה? לא רוצה לך כלום. אני שואל את עצמי, עכשיו, לא אותך. מול עצמך. כן. אתה עכשיו יושב לצד שלך. אני עכשיו כאילו בכל רם כאילו חושב. כן. למה אני שואל? ואז אני מגיע. זה גם מה שאני שואל. ואז, ואז, ואז,
ואז אני מגיע, למה אני רוצה? גם אני שואל את זה. מה זה הרצון הזה בכלל? כאילו... אני כאילו... אנחנו באים לפה לקבל מידע. אתה. הוא בא לקבל מידע. אני בא לפה לקבל מידע. אני באתי לפה כדי לראות אנשים שרוצים לקבל מידע. אוקיי, זה יש... אתה באיזשהו מקום מוכר לנו מידע. משהו מוכר לנו מידע. אולי הוא מפרק לך מידע. אולי, יפה, גם כן, גם לא יכול, אמרתי באיזשהו מקום. עכשיו, אני עכשיו סתם הוא שאל מה זה נשמה, עכשיו עשיתי לסחחות עם התשובה. אני מנסה להוציא אותו מהשאלה מה זה נשמה. אני רוצה להביא אותו למצב שלא יהיה אכפת לו מה זה נשמה. שזה לא יעניין אותו, שזה לא אכפת לו, שזה לא יהיה אכפת לך בכלל. למה אתה לא יכול כאילו לעשות סתם דומה כאילו שיעור או דיבור או שיחה או הרצאה, כדי להבין שלא אמור להיות אכפת לך מה זה, כי לא תגיע עם זה לשום מקום. אני יכול להבין... אני לא יכול לעשות כזה דבר. למה? אני לא מסוגל, זה מה לקוחותיי. אני יכול להבין שכל הגדרה, אם אני אחפש במילון, ואני אסתכל לפי הגדרה של המילון, אני לא אגיע לכלום, ואני אקרא בשביל הגדרה נומינלית, אחפש במילון, אחפש עוד הגדרה, תתחיל לעשות לופים. לא תגיע לכלום. נו, אז. אולי זה המקום שאתה תגיע. אז אם היית בטוח בזה, אז היית מתייחס אחרת. לא, זה לא שאני בטוח, אני יודע את זה, למדתי את זה, הבנתי את זה. זה... ושזה עושים הגדרה אמוציונלית. זה אומר, אני לא סתם בטוח בזה, אני למדתי את זה, אני הפעתי את זה. אבל נו... מישהו שהבין לא אומר למדתי, אתה אומר בגלל שלמדת, מה אכפת לי למדת? מישהו שבטוח... אתה מבין, כאילו, אני לא יכול להשתמש בחצי מילה, וזה לא משנה... הרי שנייה, אני שלמדתי באוניברסיטה, למדתי, שלחתי כאילו שיטות, מחקר או כל דבר אחר, למדתי מה זה הגדרה אופרציונלית, למדתי מה זה הגדרה נומינלית, כדי שאני יכול כאילו להתעסק, אני יודע... אני לדוגמה לא למדתי. מצוין! אז אני יודע מה זה יודע. מבין מה זה הגדרה. הגדרה זה דבר שמה שנכנס בתוך ההגדרה. אתה חי לפי ההבנה הזאת. בתוך ההגדרה. אתה חי לפי ההבנה הזאת. זאת של אדם מפתח. כי יש מושגים מופשטים, כמו אלוהים, כמו אהבה, כמו כלום, כמו אין. אין להם הגדרה. ושולחן. יש לו הגדרה נומינלית, שאין לו הגדרה להגדרה, זה הגדרה מופשט. והגדרה אתה יכול להגדיר באיזושהי הגדרה, כאילו, סתם דוגמה, כיסא. עוד הפעם, כיסא ארבע רגליים וזה. אפשר... גם אלוהים אפשר להגדיר. אפשר גם, כן. עובד הרגליים. אתה צודק. נו, אז... אבל אי אפשר לדבר. נו, אז מה הבעיה? אל תשאל, אל תבין, מה זה משנה, אני לא מצליח. אתה רוצה לישון, תשאל. אני בא לך לישון, תשאל. עזוב אותי, אין לי מה לישון. לא, אין לי מה לישון. עכשיו תקשיב, אתה... אתה חוזר על אותו לופ כל הזמן, שי. תמיד הוא באותו לופ. הוא, מה שקורה אצלו, למה הוא בלופ והוא לא יוצא ממנו? קודם כל, כי הוא לא החליט שהוא רוצה לצאת ממנו. הוא נעים לו. ופה, שם, כאילו... אז זה כמו נגיד בבוקר, נגיד יש מצב שאתה לא רוצה לקום, אז אתה מתהפך, כאילו, אתה לא בא לך, אז אתה אומר, טוב, בוא נחליף צד. בוא נחליף, עד שאתה אומר, קום, אז אתה קם. תבין, כאילו, לא שום צד, קום. החלטה. לא, כאילו, אין לי שאלה, אין לי תשובה. אני חייבת שאלה, שהוא בא ושאל אותך מה זה נשמה. הנה, שם לב, שם את זה לפני שתי שניות. אין לי שום שאלה. תן לך עוד פעם שאלה. זה מירוש. הוא גם לא אפשר אנשים מדברים, מן הסתם. הוא אומר לך, דבר, דבר, מה זה מדבר? לא, אני רואה אותך מהצד, אני מסתכל לך מהצד. לא, כי בא בן אדם שאול אותו מה זה נשמה, זה כמו שאול אותו מה זה הכרה. אז הוא כאילו אומר, אבל יש לך שאלה אחרת. אני אסביר לך. מה קורה להגיד לו, תשמע, עזוב אותך מהמושג הזה, זה לא יקלו אותך לכלום. אבל אולי מקבל. אני יכול לקבל, אבל אני יכול לקבל את זה. אז הנה, אתה עושה את זה. אז עכשיו אתה מקבל את זה? שעה? אתה מקבל את זה עכשיו? אבל זה יותר פשוט, בשביל לעשות דיבור של 40 דקות. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. מה אתה רוצה, איזה שאלה יש לך? הוא חוזר לך. אבל אתה, מה שאני בעולם שלי, עם המושגים שלי, נותן לי את התשובה, וזה עוד איזה מרגיז אותי. טוב, עכשיו בוא נחזור עוד פעם. התשובה שהסברת לגבי הנשמה היא נכונה, אבל מרגיזה. לא, אני אסביר לך משהו, תקשיב. אני הרבה פעמים כבר עברנו את הסבבים האלה, שהיא שאלה אותי מה זה נשמה לפני אולי הרבה חודשים, אמרתי לה, ומה זה שולחן? מה כאילו, רק הנשמה אתה לא מבין מה זה? בכל השאר אתה מבין כבר? רק הנשמה אתה לא מבין? באמת, אני לא מבין כלום. אבל זה מה שאני מבין. אבל אם אני אגיד שאני לא מבין כלום, אתה תגיד לזה מה אתה שואל. זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה, זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה. בגלל זה אתה בנות, אתה לא שם לב. לא, אבל זה בדיוק. והנה, עכשיו הוא צוחק, עכשיו הוא צוחק, תכף הוא יפסיק לדבר, תכף אני אשאל את הילד משהו ואני מתפרץ, חכה. מכירים את הסיני, תקשיב, אתה שומע? תקשיב, כשאתה שואל שאלה, אתה רוצה תשובה מוחלטת, אתה רוצה, הסברתי את זה כבר הרבה פעמים,
כשאתה שואל מה זה נשמה, אתה מצפה לצאת עם תשובה שלא יעלה יותר שאלות. זאת אומרת, עכשיו הבנתי מה זה נשמה וזהו. נכון? הבנתי מה זה נשמה. מה? הבנתי מה זה נשמה. לא, רגע, שנייה, שמישהו שואל שאלה, אמרתי את זה ככה פעמים, שמישהו שואל שאלה, הוא בעצם מצפה לקבל תשובה. מוחלטת. מה זאת אומרת לקבל תשובה? זה הטעות שלנו. שלא תהיה לו יותר שאלה. זה הטעות שלנו. אבל אני מנסה להסביר לך, שלא משנה איזה תשובה אני אתן לך, תמיד תהיה לך עוד שאלה. נכון, יש עוד שאלה. כמו היה מישהו שאמר לי, הוא אמר לי, אם אלוהים ייתן לי זה ואת זה, אני יותר מבקש שום דבר. אמרתי לו, בדקו ברקורד, כל פעם שנתנו לך, ביקשת, לכן לא נותנים יותר. זהו. מה אני בא לומר? אני בא לומר, אני רוצה להביא אותך למקום שאתה לא תחפש תשובות מוחלטות. שמצד אחד לא תהיה לך שום שאלה, ואז לא תחפש תשובות מוחלטות. ואני אוסיף את זה. מהצד שאתה רוצה למצוא תשובה מוחלטת, אתה תצליח לספק את הרצון הזה עם זה שתבין שאין שאלה. כאילו מהצד של המוחלטות אין שאלה. כשאתה אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת לשאלה יש או אין אלוהים. אני רוצה תשובה מוחלטת לשאלה מה משמעות השולחן. רוצה תשובה מוחלטת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? לך למקום של המוחלטות, שזה אומר ביום יום כל דבר תבדוק האם זה מוחלט, האם זה לא מוחלט. זה יביא אותך למקום שתהיה כולך במוחלט, ואז תבין שאין שאלה, כי זה לא מוחלט, אז למה אני שואל בכלל? כי שאלה מתבססת על אפשרי. כי במוחלט שום דבר לא מוחלט, אז אי אפשר לשאול. עכשיו, ואחרי שתבין את זה, אז תוכל לשאול שאלות, אבל זה כבר לא שאלות מוחלטות, אתה כבר לא בקטע של אני חייב למצוא לזה תשובה מוחלטת. כאילו, זה לא יעניין אותך. כאילו, יש תשובה, אין תשובה. כאילו, תשובה חלקית, תשובה מלאה. אתה מבין מה מתכוון? לא פעם, שאלה, אבל... רגע, חכי. מה השאלה מתבססת על אפשרי? זה אומר שהיא גם שאלה מתבססת על מחויב. לא, לא, כדי לשאול שאלה, כדי לשאול שאלה, אתה צריך להניח משהו. ובאופן מוחלט, אתה לא יכול להניח שום דבר. למה אתה מניח הנחות? אם אתה נצמד רק למקום מוחלט, אתה לא יכול להניח שום דבר. אתה מבין? מה אתה מבין? אתה אומר פעם, כשאני שואל שאלה, אני אומר שאני מחפש אמת מוגדרת ותשובה מוחלטת. נכון. מהצד שאני נפרדו, אתה לא אמצא את התשובה המוחלטת. אבל אתה לא בטוח בזה. נכון. זה רק משמעות חלקית, ורק תשובות חלקיות יהיה לי. נכון. אז ברגע... ורק טוב יחסי, ורק רע יחסי. ברגע שאני אגיע לזה, ברגע שאני אבין שזה רק תשובה חלקית, אז לא יהיה לי שאלה בעצם. לא. לא אמרתי זה. לא אמרתי זה. אמרתי משהו אחר. אמרתי כזה דבר. אני מנסה להסביר לך את החוקיות של העולם. אני רוצה להסביר לך שכשיש לך רצון, אל תצפה לכך שהוא יתמלא בשלמות, ורגע, רגע, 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 ומהצד שאתה רוצה ומצפה שהוא יתמלא בשלמות, תבין שהפתרון הוא להבין שאין צורך ברצון. תעצור, אני מסביר אותך. נגיד בן אדם, הוא אומר, אני רוצה למצוא משהו שאני אוכל להזדהות איתו ולרצות אותו ולהתראה, אז אני אומר לך, לך קרה שני דברים, מצד אחד תמיד שאין, ואל תצפה, מצד שני, שאתה אומר, אני לא מסוגל לא לצפות, אני חייב זה, אני אומר לך, אז תבין שאין בכלל בעיה. תבין? זה מנהיג אני עכשיו. את השלב הראשון אני אומר. אז אם אני מוסיף לפני השאלה שלי, אומר, אני רוצה...